משחקים פיק אנד רול על רוברט רוטברג, שים לב. עוד פעם מול נעימי. סטרנקו שם על רובינסון. הנה הוצאת הכדור לגיינס, 5 שניות, 4, נזרוק. גיינס לוקח את הכדור אל הסל. כמה כוח יש לו. אמרתי לך, זו הייתה עבירה פה. הייתה עבירה, וזה מתחמם בין וואט לרובינסון. תראו את רובינסון בוואט. העסק הזה מתחמם והשופטים מנסים להרגיע. נייט רובינסון ומיט של וואט. בואו נראה את זה. את שניהם. הרחקה. הרחקה רגע משמעותי מאוד במשחק. מיטשל וואט ונייט רובינסון מורחקים מן המשחק. שמע. שבו שמה. שבו שמה, לא עתילות, שבו שמה. גילי כהן מבקש מהספסלים לשבת. ותראו, מיטשל וואט שוב על המגרש ונייט רובינסון לא יורד מהמגרש. בעסק הזה לא נרגע, נייט רובינסון אתה לא יכול להיכנס. לא יורד מן המגרש. מגיע לאזור הספסל של נס ציונה, למרות שהוא מורחק. הנה מתן נאור, המבוגר האחראי ניגש אליו, הוא מוליך אותו החוצה ואומר לו, זה לא יכול להיות. מזל שיש את מתן נאור שעושה כאן סדר. בואו נראה שוב את המהלך הזה שהוביל להתכתשות בין השניים ולהרחקה. תראו את מיטשל וואט ואת רובינסון. עד עכשיו לגיטימי, הוא תופס את מיטשל וואט בכתף ועכשיו מפיל אותו, ועכשיו מיטשל וואט מפיל גם אותו, ואז זה מתחמם, וזו הרחקה מוצדקת לשני שחקנים שמתנהגים בצורה מחפירה כאן. קודם כל, עלילות רובינסון בארצנו אנחנו כבר מתחילים להבין. להוציא את מיטשל וואט מהכלים זה קשה, ואם הוא יצא מהכלים זה, איך אומר, נשאלת השאלה. שני השחקנים מורחקים מן המגרש, למי המכה יותר גדולה? נס ציונה ביפר. רובינסון עם תרומה אפסית היום. מיטשל וואט הוא היתרון, האיש מתחת לסלים הוא היתרון הגדול של נס ציונה.